שלום אנשי, יאללה וידאו רץ חברים, מקווה שאתם מרגישים טוב, שהכל בסדר. בואו ננסה שנייה לבדוק האם שומעים את אנשי המסיבה בבית, מישהו מהזום יעשה שנייה קול. שומעים? כן, סבבה. טוב, יאללה, נשאיר את המסך ונתחיל. נעשה פין, נמזער את זה. אז אני רוצה לחזור על כמה דברים מהפעם הקודמת, בעריכות, כלומר, אולי לנסח אותם יותר מפורשות, יותר כמו שצריך, וכמובן גם לעשות דברים חדשים. אז ככה, קודם כל תזכורת וזה. אתם יודעים, הכתב קטן מדי, גדול מדי וכולי מדי, תגידו ואני אנסה לעשות משהו. פחות או יותר, בסדר? אלעד של שנה שברה ואלעד של השנה הם בני אדם שונים, בסדר? לא יודע לחלוטין, אני אקח את זה לצד השני, אבל אני לא יכול להבטיח את זה בדיוק אותו דבר, כמו שלכם אני משתדל. א', הרגשתי שזה טוב, שנה שברה בסך הכל, ב', כי זה נוח שיש דברים לעקוב אחריהם, וג', כי אני רגיל, אז תזכורת, הגדרת הגבול. של פונקציה, אז אנחנו אומרים שהגבול הגבול כאשר x שואף ל-0 נקודה x0 של פונקציה fx הוא l, אם לכל סדרה xn המקיימת, מצד אחד שהיא שואפת ל-x0, ומצד שני שהיא שונה ממנו, תכף נזכיר למה צריך שונה ממנו, מתקיים שכאשר מציבים אותה בפונקציה, מקבלים סדרה ששואפת ל-a. אמרנו כמה דברים בעריכות על הדבר הזה, זה פחות היה לוז, ההרצאה הקודמת ביום ראשון. עוד מעט אני ארשום פה ראשון את המושג של גבול חד צדדי, אמרתי עוד מעט אני אעיר עוד פעם, למה אני רוצה שה-xn יהיה שונה מ-x0, דיברנו על ההגדרה של קושי, אמרנו לי של אין, ההגדרה עם אפסילון ודלתא, הערנו שהן שקולות, פחות חשוב לי להיכנס ללמה, אני אומר פעם נוספת על כל הפעמים הנוספות שכבר אמרתי ביום ראשון, אני לא רואה, שוב, אני מריץ בעיני רוחי את המשך הקורס, לא רואה צורך להשתמש בהגדרה השנייה של האפסילון והדלתא, ההגדרה הזו שמסתברות תספיק לנו. מה כן אני רוצה להזכיר, אולי אפילו נעשה גם דוגמה נוספת לזה, אבל שיהיה. אז בצבע אחר אמרתי, אני רוצה שנייה להזכיר למה אני רוצה שה-x אני יהיה שם x0. איזה צבע נבחר? מגן. למה לא? אני לא חושב שיש לי את זה. הירוק מה היה? סרטן? פרפל, פרפל, יאללה. למה xn שונה מ-x0? אנחנו לא רוצים שהערך בנקודה ישפיע על הגבול, לא רוצים שה-xn תוכל להיות שווה ל-x0. הגבול לא שואל מהו הערך בנקודה, ולא אכפת לו מה הערך בנקודה. הגבול שואל מה קורה כשמגיעים, כן? כן, אפשר שאלה. אז אני אומר, כי אנחנו צריכים שנייה להסכים אחד עם השני. אז אני אומר, אנחנו צריכים להסכים על מה מתאר גבול. גבול שואל את השאלה הבאה, איך הפונקציה מתנהגת, סליחה, כשמתקרבים לנקודה? לא אכפת לו מה קורה כשמגיעים. אם אני כל הזמן 33 ובנקודה אני 38,
ככל שאני מתקרב אני כל הזמן 33, בדוגמה שעשינו ביום ראשון. אבל כשאתה מציב את הנקודה, אתה שואל שאלה אחרת כשהגבול שואל. להציב את הנקודה בפונקציה זה לשאול מה הערך של הפונקציה בנקודה. לחשב את הגבול זה לשאול איך הפונקציה מתנהגת כשמתקרבים אל הנקודה, אבל לא כשמגיעים. אתה לא. נכון, ולכן אבל אמרנו עוד מההרצאה הראשונה כשעשינו ספוילרים, וגם הערנו ביום ראשון, שאחרי שננסח תנאים מסוימים שיקשרו בין הפונקציה לבין הערך שלה, שיקשרו בין הפונקציה לבין הערך שלה בנקודה, אז אנחנו הולכנו לעשות את זה היום, אז אנחנו נוכל לדבר על דברים כאלה. שבפועל, אם אני רוצה להציב, אני יכול להציב. אבל כרגע השאלות שואלות באמת דברים נפרדים. הערך בנקודה שואל, טוב, מה הערך בנקודה? והגבול שואל, מה קורה כשמתקרבים? באמת, הדוגמאות שעשינו, הראו שאנחנו רוצים לנתק את הדברים אחד מהשני. כן. כמו שאמרתי, נתתי אפילו אני היום מקשר בין המושגים, אבל להגדרה של גבול אין צורך בנקודה, זה ההגדרה. לא שונה, לא שונה את ההגדרה בהמשך. אז אני אשאל, האם הדברים יכולים להתחבר כן או לא. אני לא זוכר אם היה את זה בהרצאה של 17, ששנה שעברה, אז... קדימה, אני לא, לא, אולי לא זוכר בעל פה, אם אנחנו כבר פה, מי שבזום, תנורו שנייה. אתם בכלל שמה. מה אני צריך לעשות? עבודה, אתם עבודה. אוניברסיטה, אחד, אתם... וואי, למה זה ככה? עבר מה אני לא רוצה? הרצאה 17. מה זה פונקציות טריגונומטריות? הגדרת הגבול לפי קושי זה עשינו הפעם. טוב, בואו אולי נזכיר היום את המושג של הציפוי, למרות שלא קליטי. ככה. מה עוד רציתי לומר? אז הגדרנו גבולות חד-צדדיים. הגדרנו גבולות חד-צדדיים. אנחנו אומרים שהגבול מימין של פונקציה f בנקודה x0 בנקודה x0 הוא l, ואנחנו מסמנים, לא צריך סוגריים בעצם, אנחנו מסמנים הגבול כאשר x שואף ל-x0 מן הפלוס, ו-l אם לכל סדרה, יכולתי להתיק את זה, חבל, המקיימת ש-x0 שואפת ל-x0, אבל גדולה ממנו, בעצם באה אליו מימין, אחרי זה נקרא מימין, מתקיים הדבר הזה, באופן דומה, קונטרול C, קונטרול V, זה רק משנה מה שצריך, רואים שהגבול משמאל, ‫אלף בנקודה x0 ואלו מסמנים ‫x שואף ל-x0 בחזקת מינוס, ‫לא יודע אם רואים פה את המינוס, ‫אם הוא מכיר למסריח הזה, ‫אם לכל סדרה xn המקיימת ‫שאני קטן יותר, ‫מתקיים הדבר הזה. ‫ושוב, טענו טענה די בעל פה, ‫עכשיו אני רוצה לטעון על פרשות ‫וגם אולי להוכיח, למה לא? ‫אנחנו כבר כאן, ‫שהגבול שווה ל-L אם ורק אם ‫הגבולות החד-צדדיים שווים ל-L. ‫זו כבר טענה חדשה. ולפני הטענה אני רוצה להדגים, לא אמרנו את זה בעל פה, אבל לא רשנו את זה בפורש. כן, בטח. כן. לכל אין, כל איברים גדולים מ-X. כן, אפשר לכל רגע, אני קורא לשמאל וימין. תראו את הטענה שוב, הטענה אמרנו די ברורה, אבל יש לי מפורשת פה. כלומר, בואו נשאר בצבע אחר, אמרנו היום אנחנו בפרפל, או אפילו פורפל. הגבול שווה ל-L, ולכן גם קיים, אם ורק אם הגבולות החד צדדיים שווים ל-L. בואו נוכיח את הטענה, אבל אמרתי לכם, נושא לשנייה, כאילו... שני המובנים, אמרנו גם שם... נכון. תולי מאיפה אתה בא.
היא שואפת למטה, אז אין גבול, כאלה דברים שונים. זה פעם פלוס, פעם מינוס. אני אומר, קודם כל, כיוון אחד הוא ברור, בסדר? כיוון אחד די ברור, אם הדבר הזה קורה, לפי ההגדרה, בואו נעתיק אותה, היום קוטרול C, קוטרול V לא מעט, כל סדרה ששונה מ-X0 מתקיים ככה וככה. בפרט, עבור סדרות XN המקיימות את זה, ש-XN גדול מ-X0 מתקיים, הרי זה נכון לכל סדרות ששונות מ-X0. ברור שזה נכון, ברור שזה נכון לכל הסדרות שגדולות מ-X0, וגם עבור סדרות שקטנות מ-X0. הרי פה אני מרשה סדרות ששונות, לא אכפת לי איך. עכשיו נראה מה אני עושה בצד השני. בצד השני זה צד המעניין, תכף תראו גם לנו. גם עבור XN המקיימת, XN קטן מ-X0, XN שואף ל-X0, מקיים, FXN שואפת ל-L, כלומר, שני הגבולות החד צדדיים אכן שווים. הרי הגבול בהכשרתו, מה שנקרא, מדבר על כל סדרה, כולל סדרות שגדולות, כולל סדרות שקטנות. הכיוון השני הוא קצת יותר בעייתי, גם הערתי את זה בעל פה ביום ראשון. נניח שהנקודה ה-X0 ל-0, בסדר? של הפשטות. יש סדרות שהולכות אליה מימין, ואז הגבול הוא גבול מימין. ויש סדרות ששואפות ל-0 משמאל, נגיד מינוס 1 חלקיהן, ואז הן מדברות בשפה של הגבול משמאל. אבל גם יש סדרות שהן לא מונוטוניות הבאות מצד אחד, יש סדרות שכמו מינוס 1 בחזקת N חלקיהן. מינוס 1, חצי, מינוס שליש, רבע. זו גם סדרה ששואפת לאפס, לפי הגדרת הגבול, אני צריך להסביר למה היא עושה כך וכך, אבל היא לא נכנסת לא להגדרה של גבול מימין, כי זו לא סדרה שכל האיברים שלה גדולים, ולא להגדרה של גבול משמאל, לא סדרה שכל האיברים שלה קטנים אפס. אז אנחנו פה בכיוון השני, כשאנחנו יודעים שגם ימין וגם משמאל, גם ימין וגם משמאל, הגבול הוא אל, יש לנו משהו להסביר, יש קצת מתמטיקה לעשות, למה זה באמת מדבר על כל הסדרות? אני שנייה רוצה גם לרשום את הבעיה, כמובן שרשום נוחה, אז אנחנו גם נפתור אותה. אז בכיוון השני, בכיוון השני, לכל x שגדול מ-x שווה ל-l, לכל x שקטן מ-x שווה ל-l, אז זה לא מפרט לכל xn, בתנאי שהוא לא ישר. זה מה שאנחנו רוצים להוכיח, אבל אני אומר, זה לא מובן מאליו. לא, יש לך פה קבוצה של סדרות א', כאלה שואפות מימין, קבוצה של סדרות ב', אלה שואפות משמאל, ואתה רוצה להסיק על קבוצה שיותר גדולה מהעייפות שלך. לא רק סדרות שואפות מימין, ולא רק סדרות שואפות משמאל, אלא סדרות שקופצות ככה. זאת אומרת, זה משהו קצת יותר. יש קצת מה להסביר. אם שני הגבולות האלו שואפים ל-L, פירוש הדבר שלכל סדרה XN מקיימת ככה וככה, ולכל סדרה שמקיימת, סליחה, תקחי את המקום הנכון, כל סדרה שגדולה יותר ולכל סדרה שקטנה יותר מתקיים ש-FXN שואפת ל-L. אנחנו צריכים להראות זה נכון לכל סדרה, אבל שלא העתקתי את זה עוד פעם, לכל סדרה המקיימת את זה. לאו דווקא של XN גדול מ-0 או XN קטן מ-0. פה אני אתן לכם את הדוגמה בסגול שאמרנו. לא, לא הפונקציה, זה דוגמה של סדרה. אפילו בלי להגיד מה הפונקציה, זה לא פחות חשוב. נו, בין היום. סגנון טקסט, תודה אישית.
צבע, פלפל. למשל, אם x0 זה 0, סבבה? אז הסדרה מינוס 1 בחזקת n, kn, עונה על התנאי של להיות שונה מאפס, נכון? אבל לא נכנסת לא לרובריקה של סדרות כאלה ולא לכאן. כי פעם זה קטן, פעם זה גדול. איכשהו אנחנו צריכים להסביר למה הידע על כל הסדרות שגדולות וכל הסדרות שקטנות מספיק ממנו להסיק על כל הסדרות נקודה. זה אולי שנה שעברה לא עשיתי, אבל עשיתי שנתיים. אז האמת היא שהרעיון הוא מאוד פשוט. אם יש לכם סדרה של איברים ששונים מ-X0, אז חלקם גדולים ממנו וחלקם קטנים ממנו. אם החל משלב מסוים כולם גדולים, אז זה כמו סדרה שכולם גדולים. אנחנו יודעים שסדרה החל משלב מסוים זה משהו פשוט. ואם החל משלב מסוים כולם קטנים, זה כמו סדרה שכולם קטנים. ואם זה לא ככה, אם יש לכם אינסוף איברים בסדרה הזאת שגדולים מאפס, ואינסוף איברים שקטנים ממנו, או שוב, לפני מ-X0, לאו דווקא אפס, סליחה, כמו בדוגמה שלנו, יש אינסוף איברים שגדולים ואינסוף איברים שקטנים, אין בעיה, תפרקו את הסדרה לשתי תתי סדרות. הסדרה של האיברים הגדולים והסדרה של האיברים הקטנים. אם שתיהן שואפות לאותו מקום, אנחנו יודעים ששתיהן שואפות לאל, לפי משפט שאמרנו בזמנו, על הרצה 8, לא, הרצה 9, משהו כזה, על סדרות, גם הסדרה כולה תשאף לשם. כלומר, בפועל אני כן יכול לחלק, אם אני יודע על איברים שגדולים ואיברים שקטנים, אני יכול לחלק במקרה הגרוע את הסדרה הכללית, שאני לא יודע שגדולה או קטנה, לשתי תתי סדרות שעליהן אני יודע לדבר. אם אני יודע לדבר על שתי תתי סדרות שמכסות כל הסדרה, אני גם יודע לדבר על הסדרה כולה. אז אם כן, בואו נרשום את מה שאמרנו פה. אז אם כן, תהי X, לא, שם את המסגול בשביל שתראה שזו דוגמה, דוגמה כזה לה התנחת. מה? כל אחד יש לך יותר איברים שגדולים מ-X? לא משנה, קצת סדרה, אינדקסים שהם עולים. שכל האיברים שמתחלקים בחמש, באינדקס, יהיו שליליים והשאר יהיו חיוביים. כל עוד יש לי אינסוף ואינסוף, קצת הסדרות. פורמלית זה לא באמת יותר. כל עוד יש לי אינסוף כאלה ואינסוף כאלה, אני צריך אינסוף איברים, זה יהיה את הסדרה. אז אני אומר, אני מסתכל על הסדרה כזאת. אם החל משלב מסוים, כל איברי הסדרה חיוביים, היא נכנסת לקטגוריה של xn גדול מ-0, כן, יש לה אותו גבול, כמו xn גדול מ-0. כן. אחרי משלב מסוים כולם חיוביים, אחרי משלב מסוים כולם שליליים, שזה אותו דבר בעצם. קטן והמקרה המעניין זה שזה כמו הסדרה הזאת. אין שלב שבו כולם נהיים מסימן מסוים. זה כל הזמן הם מחליפים. אבל... חייב להיות כאילו סדרה אינסופית. ברור, סדרה אצלנו זה אינסופי בעד הדבר בהכשרתם. אין דבר כזה סדרה שהיא לא אינסופית אצלנו. אם אחרי משלב מסוים כל איברי הסדרה חיוביים, אז לפי הנתון, על סדרות חיוביות, נקבל את זה. באופן דומה, אם החל משלב מסוים, איפה זה דומה, זהו. כל איברי הסדרה שליליים. אם זה לא ככה ולא ככה, כן, אחרת, אחרת, יש אינסוף איברים חיוביים ואינסוף שלילי. למה? לא, לא. אוי, זה לא חיובי ושלילי, זה רק בדוגמה, זה גדול מ-X0 וקטן מ... אם אחרי שלנו כל איברי הסדרה גדולים מ-X0, הדוגמה שלי כבר אפילו טעתה אותי, יותר מדי טובה, אבל לעצור קצת בכוח הנוחות שלי להדגים, מפחידה אותי לפעמים. גדולים מ-X0 לא נקבל, ואחרי שלנו סיימנו כל הסדרה קטנים מ-X0. אחרת יש סוף איברים שהוא... שגדולים ממנו וקטנים ממנו,
אם נסמן את אלו שגדולים מ-X0 ו-XNI, סדרה כאילו, ואת הקטנים ב-XNJ, אלו שתי תתי סדרות שייחודנו כל הסדרה, והן מקיימות שה-F שלהן שואף ל-L לפי הנתון, לכן גם הסדרה כולה תקיים. מה שהסברנו על תתי סדרות, אי שם בהרצאה 9. 9, 10, 9. סתם הרבה לכתוב, אבל הרעיון מאוד בסיסי, אם כי שוב, הוא לא מובן מאליו, כמו שאמרתי. יש, זה שכל החיובי, כל השלילי, מי אמר על כאלה שקופצים בין לבין? הידע שלנו את הסדרות אומר את זה, אבל שווה לי לציין לו לפה משהו. אוקיי, אז זה דבר אחד, מה נמנו את זה, שווה להגיד את זה בפרשות פה, זה נגיד שוב, שנה שעברה לא היה, אבל זה רגע מזמן, אמרתי שווה לעשות את זה, הזדרזנו בטורים, אנחנו מרוויחים מזה. שאלות על מה שאמרנו פה, חברים. כן. אתה לא יכול, אבל... לא כל אני יכול, נתחיל ככה, בסדר? עכשיו, איך אתה יכול? להגדיר את ה-NI ו-J, לא ברור, כל סדרה והאיברים שלה, אין לי מושג מה. מספרים רנדומליים, אין סוף מספרים רנדומליים, שנעים בין מינוס אין סוף לאין סוף, אבל... גדולים וקטנים, X0, אין בעיה, כן. הם צריכים לשאוף ל-X0, כן? זה לא כל הסברות בעולם, יש שני תנאים. לא שווה ל-X0, זה כמובן ששואף אליו. אם אני חושב בול ב-0, מסדרה הולכת ל-6, לא עזר. צריך לשאוף לנקודה ה-X0. אסור לי להגיע אליה אף פעם. נכון? כן, כן, כן. שואפים לאותו מקום. לא, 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 לא. גם ל-XL אין נוסחה, זה הכללי לגמרי, לכל סדרה. מה הקודם אני אשאל אותו? אם לדוגמה אני רוצה לבדוק את האפקטיביות, אני רוצה לבדוק את הגבול ב-X=0, אז אני לא יכול לקרוא סדרה שהיא עוברת. אתה לא יכול לקרוא סדרה נקודה, ככה סדרה כללית. כל סדרה ששואפת מ-0 זה שונה מ-0, אתה מציב בפונקציה וצריך לקבל אותו גבול. קיבלת אותו גבול, יש גבול? אם לא, אז לא. יש, כמו שהדגמנו באריכות בפעם הקודמת, יש סדרות שונות, שונות גבולות שונים או משהו כזה, אז אין גבול. העבודה פה היא כללית, לכן גם פה הנושא הוא הכללי, אני לא יכול לדבר על סדרה ספציפית. כן, כן, אבל גם פה יש לא, לא כן, לא, אם רוצה להפריך אמרנו, שני הדוגמאות של סדרה, או דוגמה לאחת שאין לה גבול, הכל הדגמנו ביום ראשון. אני רוצה להוכיח, זו טענה של לכל, אני לא יכול לבחור אם רוצה. כן. כלום, שום דבר. שוב, הם שואפים, הם שואפים זהו, ל-X0, אבל שיתנהגו ושעשו מה שהם רוצים. אז זה דבר ראשון שרציתי לומר. דבר שני, לא רציתי ככה לומר אותו, אבל ראיתי שאותו בהרצאה, אז אמרתי אולי כן אמר אותו בכל זאת. אמרנו, דגמנו את זה בקצרה, אז אולי לא, אולי רק נאמר את זה עוד פעם בעל פה. וכן דיברנו על זה בהרצאה הקודמת, אם כי יחסית באופן מקוצר. טוב, בואו נאמר ואז נחליט אם בא לנו. אמרנו בגלל שההגדרה של גבול של פונקציה מסתמכת על גבול של סדרה, אפשר בעצם לקחת הרבה מהידע של גבול של סדרה ולרשום אותו עוד פעם פשוט בניסוח של גבול של פונקציה. למשל הגבול של E, למשל סנדוויץ', למשל אריתמטיקה, למשל לא יודע. בסדר? אז בשנה שעברה באמת רשמתי מפורשות כמה דברים כאלו, ופה שאנחנו ביום ראשון הערנו, רשמנו גם כמה דברים בקטנה, אבל לא משהו מפורש, אז אפשר אולי כן להעיר איזה שהם כמה דברים במפורש. אז זה משהו חדש, כן, ירדתי שורה.
אז כפי שאמרנו בהרצאה הקודמת, מכיוון שגבול של פונקציה מוגדר באמצעות גבול של סדרה, רוב הדברים שאמרנו על גבולות של סדרות רלוונטיים גם לגבולות של פונקציות, עם התאמות כמובן בניסוח. למשל, בואו נרשום הסכמה דברים, נצטרם בפירוט. נגיד אריתמטיקה, זה בנקר ברכב של כל חישובי גבול, נכון? רואים, אה? לא, אז פה אין לי מושג של אינדקס. גם בסדרות, האיבר בסדרה יכול להיות ממשי. לא, אבל אני לא חושב, אז אני אומר, המבנה פה הוא מבנה שונה, אין לי פה סדרה, אין לי פה אינדקסים, אין לי כיוון של התקדמות. יש לי משהו שכאילו במרכאות רץ על כל הציר, אני יכול לקרוא כל אחד. נכון, את כל זה אני מכסה עם הקמת לכל ואז עם סדרה. זה לא סדרה ספציפית, זה לכל עם כל הסדרות שמתקרבות אל הנקודה, מקיימות, נותנות לי את אותו גבול שמסיב אותם לפונקציה, אז יש לי שם גבול. אבל גבול של פונקציה במבנה הוא שונה מגבול של סדרה בודדת, הוא בנוי מ... זה אפילו לא רוצה להגיד את סוף, אני רוצה להגיד כל הגבולות, זה המילה היחידה שמתאימה, כי זו ההגדרה. אז אריתמטיקה סתם, אם הגבול של איזושהי פונקציה G, או נתחיל עם F, הוא L, והגבול של איזושהי פונקציה G הוא M, באיזושהי נקודה X0, כלומר זה נכון גם לגבולות חד-צדדיים, זה נכון גם לגבולות עם ה-X הוא אינסוף או משהו כזה, כמו שאנחנו עוברים כל הזמן. יש לנו את המושגים של גבול אינסופי, אפשר להראות אותם גם במפורש אחרי זה. אמרנו גם דברים על סדרות כאלה, אם סדרה א' שואפת לאינסוף, סדרה ב' שואפת למספר סופי, לאן שואף הסכום שלהם? גם לאינסוף, זאת אומרת דברים שגם נאמרו אצלנו. בדרך כלל אבל L ו-M אני חושב כזה, למרות שהוא זה יכול להיות סוף, פלוס, מינוס, מה שצריך, בהנחת אינסוף, כל מה שרלוונטי, רלוונטי. אז א', אתם יודעים, הגבול של הסכום זה הסכום של הגבולות, וחנה לגבי מכפלה. לא, זה כבר משהו אחר, זה שופר לנקודות שונות, אני לא יכול לחפר, צריך גבול באותה נקודה. מכפלה אמרתי גם, אז אם כפל וקבוע, אם המשהו שונה מאפס, אם M שונה מאפס אפשר לחלק, כמו שהעירו, בואו נרשום, אז זה גם האריתמטיקה של גבולות אינסופיים. אם גם הגבול של fx הוא אינסוף, למשל, אם הגבול כאשר שואפים לאיזושהי נקודה הוא אינסוף ולא יודע, C קבוע חיובי, אז גם תכפילו בקבוע ונשפט. אמרנו מגוון דברים כאלו הסדרות, כל כך להסתכל פה גם כשמדובר בפונקציות, ואני אעיר מפורשות גם בכתב בסוף, אבל שם נאמר את זה, וכל הדברים גם תקפים, כמו שאמרתי, בגבול חד צדדי, וכאשר X שואף לאינסוף או למינוס אינסוף, הכל פה אומר את אותו הדבר. נעשה סנדוויץ' שאמרנו, כן, אפשר לנסח משהו כזה, אם
בסביבה מסוימת, אתה צריך לאורך כל הישר הממשי, אבל כן, באזור מסוים של הנקודה x0 מתקיים ש-G נמצאת בין F לבין H, ובנוסף ל-F ול-H יש אותו גבול, הוא נקרא לו L. לא צריך שתהיינה גדולות וקטנות ממנה לאורך כל הישר הממשי. אני מסתכל על הסדרות של מציב שואפות על נקודה x0. אם יש איזושהי סביבה, קח קצת ימינה, קצת שמאלה, שבה f ו-h קטנה וגדולה מ-g, זה מספיק לך. כן, אני חושב שיש כאילו משהו ספציפי שם, לא יודע, אחד של אחד, מתנהג על חברה של חצי, לא יודע, משהו כזה. אז גם g שואפת לשם. אמרנו מפורשות, הדגמנו ביום ראשון, הטיסה כפול חסומה, ושוב, יום ראשון כבר הערתי את זה, אמרתי אם כבר ראינו מה קרה בהרצאה המתאימה של שנה שעברה, בואו כן נפרט טיפה את הדברים בניסוח של פונקציה. בניסוח של פונקציה, נראה מעט שונה, מה לעשות? יש לי נקודה, משהו שכמו שהדגשנו בעריכות ביום ראשון, אין בפונקציה, פונקציה אין שואף, בסדרה, סליחה, אין שואף לאינסוף, אין איך לסבן את זה. פה, פר הנקודה, אני מסתכל, שואל מה קורה בגבול. יש לי סימון של פונקציה ולא של סדרה, מציב איקסים, אבל הדברים בכל זאת, בגלל שהם יושבים אחד על השני, הם מאוד דומים, באופן דומה למה שקרה עם טורים. כשהתחלנו להגדיר טורים אמרנו שמות בעצם גבול של סדרה מסוימת, ואז דברים כמו אריתמטיקה וכן הלאה היו מאוד ברורים מאליהם, למרות שחלקם גם הלכנו להוכיח בהרצאות 10-11. לא, זה יהיה טיפה טריקי, כי אם בכיוון החיובי מהצד אנחנו לא נכון אם יעשו בעיות ולהפך, זה יכול טיפה... לא, זה צריך לבוא מאותו כיוון. אז שוב, שווה להעיר את זה, או כמובן הדברים נכונים גם לגבולות חד צדדיים וגם שואף לסוף או למינוסוף, או מצרף למינוסוף, כמובן שזה לא שואף ביחד בשני המקומות, זה לא אפשרי, ודאי גם לזה וגם. אם אתם מכירים מפרדים לזה ולזה. זה דברים שרציתי לומר, מה שנקרא, אחרי שהסתכלנו שם בקצרה. אני רוצה כן עכשיו, אם כבר שאלתם כמה פעמים, אז להעיר את זה עכשיו, למרות שזה לא כזה דחוף עכשיו, את הרעיון של קשר בין הגבול בנקודה לבין הערך בנקודה. שוב, הדגמנו כמה דוגמאות. ביום ראשון עם החור הזה וכן הלאה, או חד צדדי של ככה וככה, שהערך בנקודה מאוד לא משנה את הערך של הגבול, אם יש כזה. אבל מה קורה כשהם כן, ואז איך בפועל, מה שהזכרתי ביום ראשון ודיברנו יותר מפורשות בשיעור הראשון שלנו, שאנחנו נראה את זה חודשיים יותר כבר פה, זה שבפועל בחישובי גבולות ברמה הטכנית, אם אני יכול להציב אני מציב, כן? אז השאלה היא בעצם, מה מאפשר לי לעשות את זה? אז אני רוצה כבר להעיר את זה כאן. אז הערה, ברמה הטכנית. בפועל, בחישובי גבולות, אם אפשר להציב את הערך בנקודה, כן, כלומר, מכנה לא מתפס, הפונקציה לא פונקציה מפוצלת מגעילה, אנחנו פשוט מציבים. וזה כאילו הגבול. כן, לכאורה, מדובר בקשר הדוק ביותר בין הגבול לבין הערך בנקודה. קשר שאני כל כך עמל, נתק לכם בראש. כן? איזה מספרים אתם אוהבים? תנו לי. איזה מספר אתם לא אוהבים? מה הגבול של הפונקציה x בשביעית ועוד 19 כאשר x שואף לאחת? 20. למה? מה עשיתם? כל הכבוד. השאלה היא, באנגלית, the question,
מי הרשה לי? או עזבו, נסכים שזה נכון. מתמטית, אנחנו צריכים להסביר. הרי שוב, הדגמנו את זה פורשות, הדגשנו את זה גם היום בעריכות בהתחלה. אנחנו רוצים, הגבול לא תלוי בערך בנקודה. אז למה בפועל, ברמה הטכנית, כשאני ניגש את הרגיל, טכנית של חישוב גבול, אני בפועל מציב את הערך בנקודה, כל עוד זה אפשרי. ושוב, אנחנו גם לא בהרצאה הראשונה, מה קורה כשזה לא אפשרי להציב? אם אתה מכפיל בצמוד, מחלק בחזקה, עשינו כמה טריק כאלה, ואתם תראו אותם כשיגיע הזמן לתרגול מתאים. ואני עכשיו וחוזר ואומר שנגיד בסדרות זה בעיה שלא באמת הייתה. כי בסדרות, ולכן גם בגבולות כאשר X שואף לאינסוף, אין מה להציב. אפשר להציב, להציב אין שווה אינסוף. יש משפטים, אחד חלקי משהו הולך לאפס וכן הלאה. אני משתנה שם במשפטים, אני לא מציב ערך. פה, ניתן, מכיוון ששואף הנקודה, אני בפועל יכול להציב ערך, ואני אכן גם, שוב, עוד ממש שראינו בהרצאה הראשונה, אכן עושה את זה. אז מה מאפשר לי לעשות את זה? אז מה מאפשר לנו לעשות זאת? אז התשובה היא, במושג הרציפות. פה אני מדבר על זה בעריכות, אבל לא היום. כמו זו שאלתם הרבה, אני רוצה כן להעיר את זה כבר עכשיו בקצרה, טיפה להרגיע את הרוחות. הפונקציה נקראת רציפה, אם בנקודה מסוימת, אם הערך בנקודה שווה לגבול בנקודה. זו גם שאלה נקודתית, פר נקודה, יכול להיות שפונקציה רציפה בנקודה א' ולא רציפה בנקודה ב'. אם הערך בנקודה, אכן שווה לגבול בנקודה. למשל, הפונקציה הזאת, רציפה ב-X שווה 1, כי הגבול שם שווה למה שקרה שקציב. כן? בפועל, כן, בפועל, חישוב הגבול והצבה של הערך ייתנו, תיתנה, תוצאות זהות. מה שאפשר לצייר את הפונקציה, בלי להרים כאן, תטוש מהלוח. זה גם בסדר. זה גם בסדר, פשוט עצמת. את הערך בנקודה, לא עשית חישובים. ולכן, שנייה, למה, אז למה זה כזה טוב? בפועל, אנחנו נראה, נראה לאורך הקורס, אנחנו נראה שכל הפונקציות אלמנטריות, קוראים אותם ב-elementary school, סתם לא, זה פונקציות בסיסיות, הטריגו, המעריכיות, הפולינומים, השורשים, ה-whatever, בסדר, הפונקציות של בית ספר? הפונקציה מפוצלת. פה זה 38, פה 33. לא דורק לו בבית ספר, נכון? צריך להכיף. זה רק... הפונקציה רציפה, הגבול לא רציף. לא, ראינו את הנקודה. אם הנקודה מודדת, יש דברים אחרים שבהם הנקודה לא מודדת ואנחנו נדבר על זה כמו שאמרתי בעריכות רבה אבל לא הפעם כאן אני רק רוצה לסבר את האוזן למה כן, להצדיק בסופו של יום את האינטואיציה שיש לנו של לחשב גבול ולהציב את הערך בנקודה היא לא נכונה אסור לומר דברים כאלה כל עוד אנחנו לא יודעים שהפונקציה עושה מה שהערתי פה בהערה אנחנו בדיעבד נדע, אפשר כאילו להתחיל, אבל לא נסביר את זה עכשיו, יש לנו הרבה מה לעשות לפניכם, אנחנו נסביר למה מי יותר מי פחות, כמובן אין זמן להכל ומהכל, למה הפונקציות של בית הספר הן אכן פונקציות רציפות, ואז בפועל, בחישובי הגבולות שאנחנו מבצעים, כשאפשר להציב, שוב, לא כשהמכנה מתאפס, ולא כשיש לי איזה לנץ' של אפס, ולא כשאני שואף לאינסוף, אפשר להציב אינסוף, כשאפשר להציב, כמו למשל בדוגמה הזו, פשוט מציבים. כן. שוב, השאלה אם אתה יכול לתקן את הבעיה או שאין שם גבול. במקרה לגופו. שוב, אני אומר את זה בעריכות, כן. במקום לחשב גבול. כן. כן. ולכן ששוב, אני אומר, זה גם עניין נקודתי, בסדר כלום. הרי גבול הוא בנקודה, x ו-x, בכל נקודה, בהינתן פונקציה, אפשר לשאול את השאלה הזאת, האם הפונקציה x בריבוע רציפה ב-x שווה 1, האם הפונקציה סינוס x רציפה ב-x שווה 0, וכן הלאה. שוב, הפונקציות האלמנטריות רציפות
כל תחום הגדרתן, ואז כאילו בפועל נחזיק. אנחנו נדבר בעריכות. נראה, עריכות רבה. הרצאה, יש מה נדבר על זה הרבה. בעריכות רבה על מושג הרציפות בהמשך הקורס, והוא גם ילווה אותנו הלאה לקורס הבא. מושג מאוד בסיסי, אתה אומר. כן. זה יהיה קשור, אבל כמו שאמרתי בתחילת הרצאה הקודמת, אנחנו א' מרחיבים מעבר לתיכון, וזה נגיד הרחבה, ריקמות המוזרות כמו פיצול וזה שלב בתיכון, אנחנו גם נעמיק יותר, אבל זה באמת קשור. שוב, כל מה שאנחנו עושים פה הוא קשור לתיכון. דימון הסדרות שזה אולי, לא יודע, סכום סדרה הנדסית היה בתיכון, וטורים, זה גוף ידע שלא נוגעים בו שם, פונקציות הם מכירים, מכירים טוב גם, דרך אגב, אני לא, באמת. בבית ספר גוזרים כמו שצריך פונקציות, זהו. אבל עושים את זה יפה. מה הכוונה? מה זה אומר? כל פונקציה צריכה להיות מוגדרת איפשהו? לא, אני מוגדרת כאילו לכל... כן. אתה אומר אין הגבלה בתחום הגדרה. כן, זה נגיד חולי של בית הספר. כשאומרים יש לפונקציה תחום הגדרה, מתכוונים לאיפה שהיא לא מוגדרת. כן, שזה מוזר. בסדר. למשל, היא לא מוגדרת באפס. באפס. ושוב, המושג הזה, אנחנו נדבר עליו בעריכות, אני לא רוצה לחפור בו יותר מדי, כי יש מה להגיד עליו הרבה, אבל שאלתם ושאלתם ושאלתם, אז אמרתי, נענה, נסבר את האוזן טיפה. כן. בחור היא לא רציפה. ולכן אני, בפועל זה גם קורה, כן, יכול להיות ש... לא יודע, פונקציה... שוב, אנחנו נדבר על זה, אבל... יכול להיות שכן יש קשר בין ערך לנקודה, אבל... אם הם שווים, אני קורא לה רציפה. ושוב, הפונקציות שאנחנו בפועל רוצים לדון בהן, פונקציות בית ספר, הן רציפות, ולכן הן באמת... הקושי הטכני הוא או בגבולות של שאיפה לאינסוף, או בסתרות שאי אפשר להציב אינסוף, או שאי אפשר להציב, כי המחנה כרגע מתאפס, כי הענן כרגע מתאפס, כי השורש כרגע שלילי, וצריך לעשות איזה שהם דברים שיפתרו את הבעיות האלה. אז אנחנו רוצים, כמו שאמרתי, לדון במושג הזה של הרציפות בהמשך הקורס, ואנחנו רוצים לדבר על הפונקציות האלמנטריות. ואת חלקן אני לאורך מה שנשאר מהסמסטר, אנחנו נגדיר ממש כמו שצריך, חלק נסמוך עליכם שאתם יודעים, מה זה x בריבוע נגיד סבבה, אבל אני רוצה פה להתחיל ולהמשיך לדון את זה בפעם הבאה, שוב, גם בעקבות ההרצאות של שנה שעברה, לדבר על מה שנקרא הפונקציות הטריגונומטריות. צריך להגדיר מה זה סינוס, הגדרה פורמלית, להגדיר מה זה קוסינוס, כי הגדרה של טריגו היא לא טובה כל כך, כן, זו הגדרה עם מעלות, פה אני צריך להציב x'ים ממשיים, ובמשולש יש מקסימום 180 מעלות, אתם יודעים במחשבון להציב סינוס מיליון ולהגיד לכם מה קורה, אז אנחנו צריכים להגדיר את זה פורמלית, פורמלית, מבחינת המתמטיקה שאנחנו רוצים, הידע שאנחנו רוצים לרכוש פה, ואז אני אתן כמה טענות על הפונקציות הטריגונומטריות, טענות ש... תהיינה חשובות יותר או פחות, אבל טענות שאני רוצה שתהיינה לנו. טוב, אז הפונקציות הטריגונומטריות. שוב, בעקבות מה שקרה בהרצאות שנה שעברה, גם היה נכון אבל שוב, טריגונומטריות. נכון שזה? כן. טריגו, קיצר. נגדיר פורמלית, נתחיל מלהגדיר פורמלית. מה הם סינוס X וקוסינוס X? שוב, מבחינתי, אני יכול לקשר בין זה לבין, אני גם אקשר, אבל לא עד הסוף, כלומר, אני לא רוצה עכשיו לדון בכל החפירה של הרדיאנים לעומת מעלות, כמו שעושים בבית ספר, פה עובדים רדיאנים, בסדר? מי שהמחשבון שעדיין על ה-D, שעבר את זה ל-R, אין לו לעשות פה עם מעלות, ו... זהו, זאת אומרת, קודם כל דיסקליימר, עובדים פה עם רדיאנים, אבל אנחנו נראה גם את ההגדרה היבשה שלנו, אנחנו מסתכלים על מעגל היחידה, בסדר? בואו נלך אל הלוח הלבן ונעזר בו, אחרי זה גם נתחת ציורים פנימה, זה יהיה בסדר. אני לא רוצה להסתיר את זה כי אז אני לא רואה כלום. לא, אני אצייר פה כבר ואז אני אכנס לזה כ-PNG ודסמוס רוצה שאני אתחבר כדי שאני אשלם כסף ולהוריד ציורים.
עכשיו אני עובד אצלו. בואו נצייר את זה עם צירים. של הספורט, מה שנקרא. האמת שמספיק לי רביע הראשון. בואו נעשה רק ברביע הראשון. שהפחשה תהיה יפה. אז מצייר שני צירים בדגש על הרביע הראשון. ואני רוצה פה רבע מעגל. זרמו איתי שמה שיוצא לי זה רבע מעגל. בואו נעשה יותר קצת גדול. אתה מגזים, לא... אליפס סך הכל. אז תראו, אני מסתכל על הזווית, מי שלמד מרוכבים בית ספר אולי זוכר את זה, מסתכל, אבל זה קצת קשור, מסתכל על הזווית בין החלק החיובי של ציר ה-X, וכן אני שנייה מסתכל רק על הרביע הראשון כי זה נוח, לבין הקו שנמתח בין הראשית לבין איזושהי נקודה. הנקודה הזאת בואו נקרא ספוילר. אז תראו, אני מותח פה איזשהו קו ישר ואני קורא לזווית הזאת X. אתם יכולים לקרוא למשתנה ממשי X. כמה F אלפא היה בבית ספר? את הזרת הפונקציות עם אלפא? כמה כבר עושים את זה? קוראים לזה פונקציות עם X. טוב, אני אומר ככה, קחו זווית X, תמתחו קו שהזווית בינו לבין הציר החיובי היא X, והקו הזה, ברגלם של קווים, מתנגש בקו של המעגל. אבל ההתנגשות הזאת מאפשרת לנו, כן, מהשבר הזה אנחנו צומחים, ואנחנו יכולים את הנקודה שבה הקו פוגש את הקו, להגדיר עם שני רכיבים כרגלן של נקודות במישור. הרכיב הראשון זה מבחינתי ההגדרה של מה זה קוסינוס X, והרכיב השני זה סינוס X. כלומר, אם מישהו שואל אתכם ברחוב, זה לא יקרה, אבל זרמו איתי, כן, כמו שבית ספר ערבים, אם אני אראה אותך בלילה, כיום זה שתיים ועוד... אם אתם רוצים להגדיר למישהו מה זה סינוס X, אתם יכולים להיעזר בדברים של, של, של טריגו, של אוקלידס, אבל פה מה אנחנו עושים, אנחנו אומרים לו, שמה, קח זווית של X מהחלק החיובי, תפתח קו, תתקע במעגל, נקודה שבה אתה נתקע, שיעור ה-X שלה זה הקוסינוס, שיעור ה-Y זה הסינוס. אני חוזר, בואו נשמור את זה, ואז אחרי זה את הציור נכניס קומפלט עם כל מה שעוד אני אוסיף עליו בהמשך אל ה-X, פה שנייה אני ארשום את זה, רואה מעגל היחידה, נמתח קו בזווית של X, והחלק החיובי של הציר, זה שפונה ימינה, בוא נאמר החלק הימני, בסוגריים, הימני, של הציר, עד למעגל היחידה, שיעור ה-X של הנקודה שבה הם נפגשים, שבה הקו פוגש, חותך עם בלח, את המעגל הוא קוסינוס X, שיעור ה-Y הוא סינוס X. יש פה כאילו X משחק תפקיד כפול, גם כאילו הזווית וגם שיעור ה-X, ציר ה-X, אבל שוב, החובים לסמן פונקציות עם משתנה X, אז אני מעדיף לשלם את המחיר הזה, בשביל הסימון. באמצעות ההגדרה הזו, אפשר להראות מגוון תכונות, יודעים מה, אולי שנייה אני, את התמונה הזאת אני כן אכניס פה, בואו נעשה הוספה, אבל זה תהיה כאילו לבנה, תופס את כל הזה, אבל בפועל ה-PDF יצא סבבה. לא, אני צריך, דוקימנט, זום, לאחרונה רכתי את הקטייה, זה כמה דברים מנובמבר. מה, נסמוך עליו על האורך ואורך אוטומטי? בכל מקרה אנחנו לא נראה את זה פה, כי בליקס זה לא נראה כמו PDF, אבל אני מסורם את זה. עכשיו, באמצעות ההגדרה הזו,
מותר להוכיח את כל הזהויות הטריגונומטריות המוכרות והאהובות, ובראשן כן. סינוס בריבוע ועוד קוסינוס בריבוע שווה אחד. יש כאילו המון זהויות, כן? תכתבו ויקיפדיה בעברית, זהויות טריגונומטריות, יש שם מספיק לכל השנה, מה שנקרא. אני מצטט פה את החשובות, בסדר? כאלו, מה זה חשובות? כאלה שאו אני, או אתם, או שנינו, כן, זה או של מתמטיקה, זה לא קסור, נאלץ להשתמש בהן לאורך הסמסטר, והסמסטרים הבאים עלינו לטובה. אז זה בוודאי, מה קבל, כן? קוסינוס בריבוע של מרבות אחד. דבר שני, אתם יודעים, המחזוריות, אפשר להגיד מה קורה כשמוסיפים פאי, מוסיפים חצי פאי. אני רוצה שנייה לציין מפורשות מה קורה כשמוסיפים כפולה של פאי, זוגית של פאי, מה קורה? לא קורה כלום, כן? כאשר K שלם, או לכל K שלם, בא לכם? לכל X ולכל K שלם. גימל, סתם, הערכים הבסיסיים ששווה להכיר, אבל לפני הערכים אולי נרשום שנייה גם זהויות ששווה לזכור, זווית כפולה, זה משחק יותר מגיל של טריגו, אבל זה בהחלט אפשרי, תכף אולי נחליט מה בא לנו אם בכלל להוכיח מפה, וקוסינוס גם שני איקס, אפילו יותר מהסינוס חשוב להכיר, קוסינוס שני איקס, אני יכול לחשוב עליו כעל שני קוסינוס בריבוע, x פחות 1, ולכן גם כעל 1 פחות, בוא נשמע את זה פורשות, יאללה שיהיה כבר, 1 פחות 2 סינוס בריבוע, זווית כפולה אם אתם רוצים, בוא נשמע את זה שמות, בוא נקרא לזה פיתגורס, זה נקרא, למה, מחזוריות, זה נקרא זווית כפולה, ועוד חשוב לי, אם אני מריץ בעיני רוחית מה שרוצה לעשות, בהמשך הקורס הקרוב והרחוק, סכום של זוויות, בסדר? זהות של סכום של זווית. סינוס של, לא יודע מה, x ו-y, זה סינוס x קוסינוס y, ועוד סינוס y קוסינוס x, זה אני זוכר. הקוסינוס אני תמיד שוכח, אבל בוא נראה אם אני זוכר. קוסינוס של x ועוד y זה קוסינוס x קוסינוס y פחות סינוס x סינוס y, צדקתי? יופי, כל הכבוד לי. מה זה? לא יודע, לא הייתי שם. אז אני לא יודע מה קרה. ומה שאני קורא לו זוגיות. בהמשך נאמר מפורשות למה זה נקרא ככה. סינוס של מינוס משהו, אז המינוס יכול לצאת החוצה, וקוסינוס של מינוס, אז המינוס נעלם. שוב, בהמשך הקורס נאמר מפורשות למה זה נקרא זוגיות. אז פונקציה זוגית והיא זוגית? וואי, לא זכור לי. עבר מהזמן. לא, אתה מכיר, אמרתי, הרבה דברים פה אתם מכירים. בטח את הזהויות. אני לא זוכר אותם, אני לא שוכר, אבל ראינו, כולנו ראינו. שוב, הדברים דורשים הוכחה, אני לא יודע אם אני באמת ארש לזה. זה כמובן שמה שאני רושם אפשר להסתמך עליו, ואם בא לכם זהות אחרת גם תרשמו, משהו שלא רשמתי בכלל, שיעיל. אז אני קורא לזה זוגי ואי זוגי, אבל שוב, אנחנו נגיד את המושג הזה בהמשך, צריך להגדיר אותו מתישהו, אבל נראה לי שהיום אנחנו נוותר. מה אני עוד רוצה לומר? אז התחלתי לומר, תראו, את כל אחד מהדברים האלה אפשר כאילו להוכיח מפורשות, מי עם קושי רב, מי עם קושי פחות רב, אצלנו אבל הכל זה קושי, נכון? באמצעות ההגדרה הבסיסית, למשל פיתגורס זה באמת די פשוט, בואו נסביר את פיתגורס, מה שנקרא בבית ספר, מה זה? אני אומר, פה רשם לי את החשובים. אני לא יודע אם צריך לשנן פיתגורס, אם אתה לא יודע פיתגורס, אם זה בעיה, כן? בריבוע, הסכום זוויות, אני אומר, זה חשוב לי,
אני לא יודע אם אתם בפועל נדרשים לזה מתישהו, אבל זה לא מזיק. זווית פעולה צריך לדעת, גם קוסינוס וגם סינוס. המינוס, מה קורה לו, צריך לדעת, חד משמעית. יש עוד דבר שאני כבר רוצה לומר, אבל אני אומר אותו כבר שאני אחזור ללוח הלבן. כן, אני יודע, נראה לי שזה עדיין לספור אותה לבן. נניח שאני מוריד מה שנקרא בבית הספר ענך, יאללה, סתימו, בניית איזה? אני יודע שאורך היתר זה אחד, זה מעגל יחידה. וטוב, שיעור ה-X הוא קוסינוס X, שיעור ה-Y הוא קוסינוס Y, אז אורך הצלע הזאת זה סינוס X, ואורך הצלע הזאת זה קוסינוס, ואז פיתגורס פשוט אומר שזה בריבוע, אבל זה בריבוע שווה לזה בריבוע. כן, ואז פיתגורס נותן את זהות, מה שקראתי לה, פיתגורס שם בליקס, את הדבר הבסיסי, בואו נשמור את זה, נכניס את זה גם שם אם אתם רוצים. זווית כפולה, זה נגיד פחות כיף, לקחת איקס, לקחת שני, איקס, שני משולשים, משחק איתם, אבל זה משחק טריגונומטרי, עשו דבר בית ספר דברים יותר קשים, ובית, אין לי דן לעשות את זה. כן. זה מעגל יחידה. זה קטע מהראשי, מהמרכז אל הזה, זה הרדיוס, זה אחד. איך אומרים רדיוס בעברית? זה משהו אחר, לא ככה אני מגדיר קוסינוס סינוס, ההגדרה של קוסינוס סינוס, היכן הקו פוגש את מעגל היחידה. מסתם, לפני שאני אדביק תמונה של הוכחה של פיתגורס, מחוג יפה, כל כך לגוגל, אני רק רוצה להעיר, זה לא זהות באמת, אבל כדאי להכיר את הערכים של קוסינוס וסינוס, ונקודות בסיסיות, בסדר? לא עכשיו, מה זה בפאי חלקי 12, בסדר? אבל כן, פאי, כמובן שני פעולות של פאי, פאי חלקי 2, לא מזיק גם פאי חלקי 3 ופאי חלקי 6. מחשבון יודע להגיד חלק מהדברים האלה, אבל זה חוזר על עצמו כל הזמן, בסדר? הדברים שאם אנחנו נסמוך נטו על המחשבון, אנחנו לא, יהיה לנו קשר, זה יהיה מתיש ומעצבן. נושא שני, זה לא שצריך עכשיו לשנן את זה בעלפים, זה טבלה, עושים את זה כל הזמן, זה חוזר לעצמי. בנקודות מרכזיות, פעולות של, לא יודע, חצאים של פאי, חצי פאי, פאי, פאי וחצי וזה. אני אומר, אפשר לשים את זה במחשבון גם. אבל עזור מחשבון. למה עשו? במבחן מותר מחשבון. אני חושב שמחשבון יעזור לכם, אתם טועים. למה? אתה חושב? אז אני אומר, זה דווקא זה יהיה בו אחריכם, זה סתם מציק. סתם, אני הערתי את זה, בואו נרשום שנייה, את כל הזהויות, אמרתי מה? אמרתי מה זה, נכון? כן. שישית פאי. סינוס שישית פאי זה חצי. קוסינוס שישית פאי זה חצי שורש 3. עכשיו, מה, אני זוכר את זה בעל פה? כנראה שכן, אבל גם אתם נזכרו בעל פה, הם פשוט תדימו כמו שצריך. טוב, דוקיומנט, מה חזק גם את זה? הערך גם לא מזיק. הערך גם לא מזיק. שוב, לא צריך לזכור, זה לא עכשיו, אוי, ילד אמר לזכור, עכשיו תשמעו את זה בעל פה, תקומו, תקומו קריאת שמה, בוקר בערב, לא צריך. אז אני אסלח לכם, אני גם לא אעשה את זה. באמצע הלילה אני משתדל לישון, אבל זה אני אומר את זה כעצה, בסדר? פשוט קורה הרבה, יש לכם עוד קורס באינפי לעבור, לאחר יש עוד אחד, בסדר? לא, יש לכם קורס זה לעבור, אנחנו רחוקים מהארגזים בהייטקס, יש עוד כמה צעדים לשם, וזה קורה כל הזמן, הקורסים הסינוס האלה, אז צריך לשים לב. טוב, לא למר, הוא שאל את זה גם, אני אומר, ככה אנחנו מגדירים קוסינוס וסינוס. לפי מעגל היחידה, זו ההגדרה. יש ההגדרה שכולה אומרת, פה אני גם נעזר בהגדרה של משולש ישר זווית. היחס בין הצלע שמול לבין הצלע לבין היתר זה סינוס, והיחס בין הצלע ליד לבין היתר זה קוסינוס, וכמובן יש טנגנס. כן, כמובן, אם הגדרנו קוסינוס וסינוס, אפשר להגדיר את טנגנס.
סינוס, כן, קוסינוס. וגם את החבר שלו שפחות אוהבים. כן, הילד בעריכה שטובע, כמו שאתם יודעים. מה זה? כן, זה אחד חלקי טנגנס. לא, גם אני לא, אין צורך. אתה לא אוהב את הפונקציות. זה צריך, אבל אני מה לעשות. אז ככה, אני רוצה לטעון כמה טענות על על הפונקציות שלנו, הטריגונומטריות, ואני רוצה גם להוכיח אותן, חלקן היום, חלקן בפעם הבאה. אנחנו נטען כמה טענות על הפונקציות הטריגונומטריות, מעבר לזוגות, שמתאים לכמות, בסדר? ובין היתר, אני רוצה לטעון שהגבול כאשר x שואף ל-0 של סינוס x הוא 0, לכן גם הגבול של קוסינוס יהיה 1, כי זה 1 פחות סינוס בריבוע, וזה אריתמטיקה, והטענה החשובה מאוד, הגבול כאשר x שואף ל-0 של סינוס x חלקי x, זה הגבול בעייתי, אי אפשר להציב פה. אנחנו גם בחינת כרונולוגיית הקורס גם לא יכולים להציב פה, כן, כי עוד לא הוכחתי שסינוס זה רציפה, אפילו לא. רק הערתי את המושג של הציבור, לא דיברתי עליו כמו שצריך. אבל הגבול הזה הוא גבול מאוד חשוב, גבול בעייתי, גם אם אתה רוצה, אני יכול להציב. גם המכנה וגם המונה מתאפסים. למה שווה הגבול הזה, יש לכם ניחוש? יפה. אחד. כל הכבוד. הבית. יפה מאוד. הגבול הזה, סינוס x, הוא גבול הוא מאוד מרכזי במתמטיקה, עד כדי כך של הערך בוויקיפדיה העברית, היא יותר נוכחה אחת של המשפט, שזה לא, בדרך כלל לא קורה למשפטים מתמטיים, אבל פה זה אכן ככה. ודברים נוספים, אחרי שנגדיר את המושג הנגזרת, אנחנו נחזור על הגבולות האלה, וגם נגזור אותן, ונגלה שהנגזרת של סינוס היא, והנגזרת של קוסינוס היא. כן, שוב, אתם יודעים את הדברים? אמרתי, פה אנחנו הרבה עושים א' להעמיד, הרבה דברים שבית ספר מובנים אליי פה אני מוכיח, ובית גם להרחיב, לא יודע, פונקציה מפוצלת, לא בית ספר. דברים שלא היו, ואנחנו עושים אותם פה, אם כי חלק מהדברים יכלו להיות שם. למה הם לא היו שם, זה שאלה אחרת. לא, זה בקורס הבא. נראה לי זה בקורס הבא. וזה הקורס הבא יתחיל. אין לי מושג. בין היתר, אני לא יודע ספציפית. סתיו, אני אוהב את סתיו ואביב לסמסטרים. זה א' וב', אחי. בסדר? סמסטר, אין לי מושג, עוד לא, לא אמרו לי מה השיבוץ. יש אותו, אבל אני תמיד ראש קטן. מביאים, לא, מביאים לי אותו, ואז מביאים לי שיבוץ ממחאה למנהל, ואז שיבוץ מחולון, ואז אני אומר, מה הכי כיף לי? ואז אני אומר להם, לאלה, נגיד פה, יש איזה, לא יודע, משהו בשמונה בבוקר, כן? אני אומר להם ככה, אבל אני לא קוצץ במייל. כן, קשה לכתוב ככה במייל, אז אני... כן. אז אני אומר להם... לא, לא, בחיים. סמסטר ב' עשיתי להם את זה די לפני סמסטר, היה לי איזה קורס ביום חמישי ב8, קורס גיאומטריה דיפרנציאלית, אף אחד לא רוצה ללמד, אף אחד לא יודע ללמד את זה. אז היה קשה לי למצוא מחליף, זה מתמטיקה, לא במדעי המחשב, אמרתי, הם לא שמעו, וזה... אני לא יכול, 8 בבוקר, חודרים. האמת שגם השעה הזאת, אמרתי, שעה לא טובה, אבל היא לא רעה מאוד, הפקקים לא הפתיעו אותי לרעה כל שבוע מחדש. הייתי בטוח כאילו 35 דקות, נזרקתי מספר בראש, הייתי יום שעה על הכביש מראשון לפה. טוב, בואו נחזור למתמטיקה, נחזור לדבר על המתמטיקה. אז בואו נתחיל מהטענה שסינוס שואף לאפס, אפשר גם טענה ש-X גדול שווה סינוס X, אני יודע, כל אחד מכם יכול לטעון את הטענות שהוא רוצה, ושוב, הוכחות הן פחות או יותר כפי שהן מופיעות בסיכום של שנה שעברה. אז ממה אני אתחיל? להסביר למה x גדול יותר, או למה סינוס שואף לאפס? טוב, בשביל להסביר למה סינוס שואף לאפס, אני רוצה להסביר למה x גדול מסינוס. טוב, אז נתחיל. טענה עבור x גדול מאפס, מה שקורה אצלנו, אנחנו נותן גם מעגל היחידה, ואז נוסיף לו שני פאי. עבור x גדול מאפס, גם גדול שווה, מה שבא לכם אנשים, גדול שווה מ-0, מתקיים שסינוס x נמצא בין 0 לבין x. בסדר?
זו פחות או יותר הטענה שלי, אז אולי ידרוש ממני קצת יצירתיות במה שאני הולך פה פחות או יותר להסביר. אז בואו נוכיח. מה בעצם, כאילו הכל פה מוגדר טריגו, אני חוזר שנייה לציור שלי, איך אני מקשר את הדברים ל-X, יעני את הסינוס, לפחות המילה פיתגורס הזאת. X פה כאילו זה הזווית, בא לי לראות, וסינוס כאילו זה ערך ה-Y, איך אני מקשר בעצם בין הדברים? אז אפשר לעשות את זה בכמה אופנים. דרך אחת היא להסתכל בעצם על הקו הישר שאני אעביר פה. ושנייה, אני מחכה בסינוס. מישהו מהזום שאלה? טוב, תראו, אני אעביר פה את הקו הזה. קו סבבה, כן? הקו הזה, אני לא מבטיח שזה משולש ישר זווית, זה לא, בסדר? המשולש החדש כאילו, כן, עם הגדול יותר, כן. אני לא יודע, זה לא, שימו לב, זה נשען רק על רדיוס, לא על קוטר. זווית מרכזית על קוטר זה זווית ישרה, כן, קוטר מהתיכון. אבל פה זה רדיוס, אני לא יודע אם הוא זווית ישרה או לא, אז זה לא כזה חשוב. כן חשוב לי שהדבר הזה הוא זווית ישרה. אני יודע שהצלע הזאת, כמו שאמרתי, היא סינוס. לכן היתר במשולש הזה, איך נקרא לו? בוא נקרא לו H. H. איזה שאני לא... איך הוא יתר באנגלית? יש לכם שורי בית. אני קורא לדבר הזה H. מי יותר גדול? מי יותר גדול? סינוס X או H? H. מה היחס בין H לבין X? What is the H? מה היחס בין H ל-X? פה אני גם צריך טיפה שזכו בדברים בבית הספר. לא, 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 לא. למה ככה? כן. או אפילו לא מזריעו, זה אפילו גיאומטריה תכנס. אורך הקשת מהנקודה הזאת אל הנקודה הקוסינוס סינוס שלנו זה X. כן, הזווית המרכזית, אורך הקשת שווה לה. אם אתם עושים זווית של עוד מה, פאי חלקי 2, תקבלו רבע מעגל, שזה פאי חלקי 2, הרי מה היקף של מעגל כולו? שני פאי, אני לא זמן אבל בסדר. זווית של פאי, קשת מאורך פאי, חצי מהמעגל. הזווית ברמה הגיאומטרית מתאימה לאורך הקשת, כן? אם נקרא שנייה, בוא ניתן שם לנקודות שלנו, נוסח כזה שבית ספר משולש, ABC, whatever. נגיד זה הנקודה O, ראשית הצירים נראה לי מתאים. הנקודה שלנו נקרא לה A, וכאן הנקודות B ו-C, סבבה. עכשיו במקום H צריך לקרוא לזה AC, כאילו זה. לא צריך לקרוא לזה H. אז נייה, בואו נשמור את זה, אני נוותר על ה-H וכל זה. אז אני שומר, אחרי זה גם נכניס את זה ל-X וחוזר ל-X. אני שנייה אומר, קודם כל בואו נסתכל, אמרנו, מסתכלים ברביע הראשון, כן? אנחנו מסתכלים ברביע הראשון, שם כרגע X בין 0 ל-Pi חלקי 2, כן? אחרי זה נסביר למה זה גם מכליל את זה לכל ה-X'ים שגדולים מ-0, ואחרי זה נכליל את זה אפילו יותר. זה יעזור לנו להסיק גם על X'ים בכלל. אבל לאט לאט. אז ברביע הראשון זה מה שקורה. לפי הציור שלנו בליקס, שבלוח הלבן, סליחה, אני גם מכניס אותו לכאן, במשולש, במשולש אני טוב, לא זוכר. במשולש ישר הזווית ABC, הניצב AB הוא סינוס X, והיתר הוא AC, נכון? במשולש ישר הזווית, הישר הזווית, עכשיו אומרים את זה, ABC, רוצים במשולש מהו בית ספר? עם משולש כזה בצד? ככה?
מה אתה רוצה, אחי? דלתא זה משולש בלבנית. יש גם משולש, משולש. משולש, יאללה. Triangle, all right, come on. רואים על זה. אפשר אז ערבית, הניצב AB שווה ל... זה AB או AC? AB, כן. מי שבבית אנחנו על הלוח הלבן, אני כותב את זה בליקס, צריך את זה מולי, כבר אני אחזור לליקס. הניצב AB שווה לסינוס X, והיתר הוא, ניצב הוא, והיתר הוא AC, וזה כרגלם של משולשי ישרים זווית, מכיוון שזה יתר, זה גדול שווה מ-AB. מה? מ-AC, סליחה. עכשיו, היתר, מבחינת אורך, קטן מהקשת. נכון? הרי זה קו ישר, קו ישר הוא מרחק קצר ביותר בין שתי נקודות, זה אמר אופיר לפני אלפי שנים. אז, הקשת AC, יש סימון לקשת, נכון? אם כזה קו עגול מעל, בוא נראה שיש לי את זה. יש לי את זה פה בדיוק, מה? בדיוק. מה? זה לא, זה אם כבר זה ארק, אוקיי? אם כבר זה ארק, אבל זה לא פה, הוא לא נראה לי מכיר את זה. אתם מצייר, אתם יודעים, דברים כאילו הוא מצייר, הוא לא שמש, שמש הוא מצייר שמש כאילו. אז שנייה, הקשת AC גדולה מהישר AC, כן, המרחק הקצר ביותר בין שתי נקודות מתקבל על ידי הקטע הישר ביניהם, אמרנו דוקלידס, ולכן הקשת AC שאורכה X גדולה מסינוס X. עכשיו אני רושם פה גדול שווה למרות שבפועל זה גדול ממש, כי מה קוראים זה ממש אפס, כולם שווים, שיהיה לנו מדויק יותר. אולי בהמשך נידרש לגדול ממש, כי בדרך כלל מה שעובד עם גדול שווה, זה מה שאנחנו רוצים. עכשיו בואו נחזור לפה, ואני אשים את הציור, ציור, נשמע איזה גלוב מונק. מה זה? כן. או שוב, אורך הקשת מתאים לזווית. ושטח הגזרה הוא גם דומה. היום אפשר לדבר גם על שטח הגזרה, תכלס. אני חושב, זה נראה שנה שעברה עשיתי עם שטח, לא עם אורך. לא משנה. שטח הגזרה כאילו גם X חלקי שני פאי. אז שוב, אני לא חושב על 45, אלא על פאי חלקי 4. ואז זה טיפה יותר קטן מלאחד. אתה יודע, זה רדיאנים, זה חשוב. לא, מה עשיתי? חשוב לא שזה רדיאנים, לא. מה אנחנו צריכים? את זה. עשינו קודם 10.6.7 מהארץ. לא, שנה שעברה עשיתי את זה עם שטח. נהג ושנתיים, יש שנה שיהיה עם אורך, לא נורא. זה סבבה. אז שימו לב, זה מסביר על סמך ידע קודם מגיאומטריה, ידע בין אלפי שנים, כן, אבל עדיין, שאני מסכימו איתי שיש לכם או אמרו. עכשיו, למה זה נכון לכל X גדול מ-0? מה יקרה כש-X יעבור את פאי חלקי 2? הסינוס כבר לא יעבור את 1, נכון? אבל X, פאי חלקי 2, כמה זה? זה יותר מ-1.5, כן? אז כעת, אם X גדול שווה מפאי חלקי 2, או גדול ממש אם בא לכם, ובוודאי שסינוס X קטן מ-X, כי זהו, סינוס קטן מ-1, שקטן מפאי חלקי 2, שקטן מ-X. סך הכל, לכן X גדול שווה מסינוס X, לכל X שגדול מ-0, מצד שני, למה סינוס גדול מ-0? כי טוב, הוא מעל ה... הוא מעל הציר, כאילו. אין איך להתחמק מזה. לא, אני סתום, סליחה, סליחה, סליחה.
הוא לא גדול מ-0 לכל X, מה אם הציב, לא יודע מה, 5.5 או משהו כבר נהיה שלילי, לא, לא, אני רוצה, רציתי זה, לא את הצד השני, של ה-0. ה-0 יהיה חשוב לי בתחום הזה, כמו שאת מעטתי. אבל לכל X גדול שווה מ-0, X גדול שווה סינוס X, פה יש הסבר גיאומטרי לחלוטין, אני רוצה כן להעיר לפני שאני אדרש גם לצד השני, ואז מה אני מסיק מזה על גבולות, אני רוצה להעיר הערה, מכיוון שאמרתי זהות שאפשר להראות שסינוס של מינוס X זה מינוס סינוס X, אם X קטן מ-0, זה מתקיים בכיוון ההפוך, במקום X תציבו מינוס X, אז דברים יתפכו, זה מה שקורה, ואפשר לומר שלכל X נקודה, לכל X מתקיים אי השוויון הבא, סינוס X בערך מוחלט, קטן שווה מ-X בערך מוחלט. ופלוס, זה אומר ש-X גדול יותר, מינוס הוא קטן יותר, אבל בערך מוחלט, הערך של X תמיד גדול יותר, האבסולוט ואליו. אבל שוב, מה שחשוב לי כרגע להמשך המשפטים, אם כבר הערנו אז הערנו, זה הדבר הספציפי שהראינו כאן, שגיאומטרית, כאשר X נמצא בין 0 לבין פאי חלקי 2, הוא גדול יותר מסינוס. פה אני מרשה לעצמי להוסיף שסינוס גם גדול מ-0, כי אנחנו רואים שהוואי פה חיובי. אבל בכללי, תיקנתי, זה לא נכון להגיד שסינוס תמיד גדול מ-0, והוא מחזורי, פעם פלוס פעם מינוס. אז זה טענה ראשונה, X גדול שווה סינוס X, כמו שאמרתי, מסבר גיאומטרי לחלוטין, פה ניגשתי משיקולי אורך, שנה שעברה, מי שמסתכל, משיקולי שטח, אלא רעיון הוא אותו רעיון. אני רוצה מכאן להסיק את הטענה הראשונה שאמרתי שנטען, שוב אמרתי, זה יימשך בהחלט גם בהרצאה הבאה, את זה שסינוס שואף ל-0 ב-0, ושימו לב, זה גבול בשני הצדדים, ופה כאילו רק הראתי צד של פלוס, יש פה עוד מה להגיד בשבע דקות נטו שיש לי. לפני כן שאלות על מה שאמרתי? כן. כן, מ-0 זה פחק כשתיים, רבע מעגל. אז תראו, כעת אני יכול לטעון את הטענה הבאה, הגבול כאשר X שואף ל-X פלוס, לא, כן, של סינוס, רגע, של סינוס X הוא F, הוא X. הוכחה, X שואף ל-X פלוס, X עם חיובים, כן? אז בתחום בין 0 לבין פאי חלקי 2, ראינו ש... הסינוס נמצא בתווך, cut in the middle, בין סינוס, בין 0 לבין X, מה יעשה סנדוויץ'? מכיוון ש 0 שואף ל-0, מה שקראתם לו חצי סנדוויץ' על הרצפה, באמת וויקי, זה טוב של ארז, ו-X כאשר X שואף ל-0 שוב הוא 0, X ברח לי פה, סנדוויץ' כן, ש... לא רק פנים יפות, זה הולך ל-0. היי, מה? לא, רציתי את הסינוס. רציתי את הסינוס. למה מחקתי אותו? סינוס ילך ל-0. שוב, זה סנדוויץ', זה די הגיוני כאילו. אנחנו גם רואים את זה כאילו גיאומטרית, אם פה זה עניין של גבול, אז צריך להיזהר. אפשר להגיד, מה, אלעד, קח את הזווית, תרד ל-0, גם הסינוס ירד ל-0, רואים את זה, כן? בכל זאת. יש מה רואים גיאומטרית, נשמח הטענות המתמטיות שאנחנו מכירים, המרחק קצר בשתי נקודות פוקעת, או אורך הקשת שווה לזווית, לבין יותר נקודות ידיים, אז שווה בכל זאת להקפיד פה על פורמלית, בדרך כלל זה הרצאה ואני רוצה להקפיד יחסית. שאלה? כן. לא, אבל נגיד אם X שווה שליש, מי אמר ששליש גדול מסינוס שליש? הטענה שהוכחנו. בוודאי שאם X גדול מ-1, אז הוא גדול יותר מסינוס. וזה מה שגם אמרתי פה בפועל. אבל ברביע הראשון, לפחות חלק מהמספרים שהם קטנים מ-1, שם יש מה לומר. למשל, הזכרנו קודם פאי חלקי 4, זה פחות מ-1. מי אמר ש...
פאי חלקי 4 גדול מסינוס שלו, אולי שיעור ה-y שם גדול יותר מ... דברנו שלא. דברנו ש-x גדול מסינוס, ושוב, בפועל טענתי שזה נכון תמיד, אם כמו שאתם רואים, חשו לי לטענות שלי כרגע, רק הדבר הזה. אז זו הוכחה. עכשיו הטענה הבאה, זה הטענה על הגבול כולו, והיא גם תבוא בקצרה אחרי הטענה הזאת. צריך להראות שהגבול באפס כולו הוא, למה זה עושה לי את הדבר הזה? הגבול באפס כולו הוא אפס. בואו נראה פה את זה. בדיוק, כבר ראינו שהגבול מימין הוא אפס. ולכן נותר להסביר למה הגבול משמאל הוא אפס. אז אם כן, משהו מאוד פשוט. האינטרנט קונקשן שלי הוא אנסטייבל, טוב לכיתה. קצת רעות קיבלנו את זה, אז אין ספק. ראיתי כפרוטן, מה שנקרא לה רוע. אנחנו יודעים לדבר על הגבול כאשר x שואף ל-0 פלוס, ונתנו לי גבול כאשר x שואף ל-0 מינוס, מה אני אעשה? אז במקום x מה אני אציב? מינוס משהו, אני לא יכול להחליף x מינוס, יכולתי לקרוא ל-x ואיזשהו מינוס של t, בואו נעשה את זה ככה, נעשה את זה עם stack rel 3, לא יצא לנו לעשות את זה, מעל השווה, אני מציב t, חבר אמיתי, בתור מינוס x, אם x שואף ל-0 מינוס, לאן t שואף? יפה, הרי אם x הוא מינוס עשירית, מינוס מאית, מינוס אלפית, מינוס x הוא, סליחה, t הוא עשירית, אלפית וכן הלאה, אז ככה, נציב t שווה מינוס x, t שואף ל-0 פלוס, אני מקבל פה את הגבול t שואף ל-0 פלוס של סינוס של מינוס t, סינוס של מינוס t, עכשיו אמרנו סינוס, מינוס יכול לצאת החוצה, ואם כבר אז כבר לפי אריתמטיקה אפשר גם לשים אותו מחוץ לגבול בכלל, אבל שוב, היו פה כאילו שני מעברים. מעבר אחד זה הזהות של סינוס שיש בתוכו מינוס, ומעבר שני זה אריתמטיקה שכפל בקבוע כמו מינוס אחד, אפשר לשים בצד. הגבול בפלוס כבר אמרנו שהוא אפס. אז מינוס אפס כמה זה? זה אפס, כמו שרצית. אז הגבול של סינוס באפס הוא אפס. זה יאפשר לי בהמשך להסביר למה סינוס היא רציפה, למה לא רק באפס. אלא בכל נקודה הגבול של סינוס שווה לערך שלה, אבל אני לא אעשה את זה היום. מה אני עוד רוצה להספיק בדקה וחצי שיש לי? זה את הגבול של קוסינוס, טענה, לאן קוסינוס שואף כאשר x שואף ל-0? אחד, זה גם הערך בנקודה, שוב, רציפות, זה מה שאמור לקרות. לא, אני לא יודע שיש. אני אוכיח את זה, אני אומר את זה מפורשות בוודאות, אבל אני גם הוכיח את זה, אני רוצה כנראה להוכיח את זה בהמשך, נראה לי שנה שעברה לא עשיתי את זה מפורשות. זה היה בסמסטר א' לשנה שעברה, אז בסמסטר ב' לימדתי משהו דומה במכללה למינהל, ואז כאילו כן הוכחתי דברים בצורה פשוטה, מספיק שהמכללה למינהל, אמרתי אני אעשה את זה גם פה פעם שאני אלמד. בכל אופן, אני כן אעשה פה קצת הרצון, קצת יכולת, קצת אריתמטיקה. קצת אריתמטיקה. זה קצת רמאות, כן, אני לא נכנס לעומק הדברים, כאילו לפי זהות. קוסינוס זה שורש של 1 פחות סינוס בריבוע, כן? זה לא מדויק, הדבר הנכון לומר שמדובר על ערך מוחלט של קוסינוס, כי שורש של בריבוע זה ערך מוחלט, כן? הנכון הוא לעשות את זה כך, הנכון הוא להגיד שמה, קודם כל סקל ברביע הראשון, ברביע הראשון ה-x חיובי, לכן הקוסינוס שהוא שיעור ה-x הוא גם חיובי. ואז להגיד מה קורה כשאתה בא גם ברביע השני, כשאתה בא משמאל, כשהזווית היא לא יודע מה, זה יותר גדולה מפה חלקי שתיים. סינוס שם שלילי, כן? אז אם אני מדייק, אז אולי שווה לעשות ככה פלוס, בואו נרשום את זה, לא נאריך מעבר לשני וחצי יותר מדי, אני לא ארשום את הכל, אבל אם נדייק אמרנו אז דייק. כאשר x גדול מ-0, x שואף ל-0 פלוס, x גדול מ-0, אנחנו אם מסתכלים ברביע הראשון, כאשר x קטן מפאי חלקי 2, זה בהחלט אפשרי, כן, אני שואף ל-0, אם אני שואף ל-0, החל משלב מסוים אני קטן מפאי חלקי 2, כאשר x שואף לפאי חלקי 2,
מקבלים שקוסינוס הוא חיובי, ולכן קוסינוס שווה לשורש. בתיאוריה, אתם יודעים, קוסינוס שווה מינוס אחד, הוא לא שווה לשורש, הוא שווה למינוס של השורש. להעביר אגפים בזהות של פיתגורס ולהוציא שורש זה מסוכן, להוציא שורש לבריבוע זה מסוכן, זה נותן ערך מוחלט באופן כללי. עכשיו, כאילו, קצת אריתמטיקה. סינוס כבר ראיתם ששואף לאפס, ולכן זה שואף לאפס, לאחד, סליחה. אז עכשיו אני אסביר למה, איך נעשה מצד שמאלה, וזה נסיים. וכן, סינוס אמרנו מפורשות, סינוס גבול מלא, קומפלט. עכשיו אני אומר, רק בואו נסגור את הפינה, נקרא לזה מסקנה, התקבנו בסדקה 2, כפרת עוונות, ונראה לי זה שווה את זה. מסקנה, הגבול של קוסינוס כולו, ללא הגבלה של פלוס או מינוס, זה 0. זה 1, סליחה. מכיוון שקוסינוס של מינוס x שווה לקוסינוס x, ואז מפעילים את אותם השיקולים שהפענו על הגבול של סינוס בפלוס ומינוס עם קוסינוס. אחד זה אותו דבר, כן? אם זה היה בסינוס זה לא טוב, כי בסינוס היה כאילו מינוס אחד, אבל סינוס הוא אפס, אז זה טוב. אז בקוסינוס הגבול שלנו יוצא אחד, ובסינוס הגבול הוא מינוס אחד. המטרה הבאה שלנו בהרצאה ביום ראשון זה הגבול הזה. נדרוש קצת יותר מאמץ, אבל גם אותו נצליח. יש למישהו מהזום שאלה לפני שאני מסיים את הזום? שמור אתכם תמולי בריאים, אתכם הזום. יש למישהו מהכיתה כואב?